שבאתם לצפות בסרטון שלי ותראו מי הגיע. זאת אני, לא את. יום הקן הגיע, אתם הגעתם ל-15,000 לייקים, ומאיה קיבלה את יום הקן שלה. תודה. אני ממש מעריכה את זה. כן, אני לא, אבל בסדר. בכל אופן, חברים, בסרטון של היום, מאיה למעשה מקבלת הכל מה שאני רוצה. כן, לכל מה שמאיה רוצה. איזה כיף. מאיה, חיים שלי. כן. לא, זה התפקיד שלי. אני צריכה להגיד כן. מאיה, מה את רוצה לעשות? בואי, אני חייבת להגיד לך כן. לשבת קצת לנוח. את יודעת מה, אולי תסדרי לי את החדר קצת, או מה זה בבלגן? אז אנחנו נעשה שנייה הגדרת גבולות גזרה, כי מאיה היא לא... רגע, למה לא? מאיה היא לא מהיוטיוב, מאיה היא מהטיקטוק, שזה אגב, הגיע הזמן אם אתם לא עוקבים אחריה, תעקבו אחרי מאיה בטיקטוק. טה-טה-טה-טאו! יום הקן, במסגרתו, אני אומרת לך כן על כל מה שאת רוצה ללכת לאן שאנחנו עושים, את רוצה שאני אגיד לך מה שאנחנו עושים. אני לא המשרתת שלך ליום שלם, זה קונספט אחר של סרטון. אה, זה סרטון שאני רוצה לעשות. לא, אנחנו כרגע עושים יום הקן. תקשיבי, אבל החדר שלי, מה זה מאומה? אני צריכה איזה משרת. מי מתנדב לסדר למאיה את החדר? תכתבו לנו למטה בתגובות. יואו, פליז תעזרו לי, מה זה מאומה? מאיה? כן. בואי לא, את רק אגיד כן. A few moments later. נראה לי ישבנו מספיק, ראינו קצת טלוויזיה. אחלס, אני כן אשמח לצאת אולי לשתות איזה משהו נחמד. Let's do it! Let's do it. יום הקן מתחיל רשמית! וואו! אהו! שנייה, לוקח לי רגע לקום. יום הקן. תראו רגע, בואי נראה שנייה איך זה עובד. אז את לא יכולה לנקות לי את הבית, אבל אני יכולה לבקש מה שאני רוצה. את יכולה לבקש מה שאת רוצה, שהוא לא שם אותי בעמדה משרתת. את יכולה לקבל מה שאת רוצה. חיצונית ממריה. אני יכולה את הטבעת שלך? ביד! את יודעת שלא, את יודעת שלא. אני יכולה גזוז? גזוז זה כל מה שאת רוצה? חכי כפרה, רק התחלנו. אוקיי, בואי נתחיל גזוז. את יכולה לעמוד בתור ואני אעמוד בצל? כן, כן. אני לא עומדת בשמש ביום הקן. אני מאוד נהנית מהקונספט הזה של יום הקן. תמינו שלכם היה מישהו שאומר לכם כן כל היום. אם אפשר קינדר בואנו, כן. זה הגלות שאת רוצה? כן. בבקשה, מאיה. אני צריכה להגיד תודה על כל דבר שאת עושה בשבילי? צריך לעשות מה שאת רוצה, זה יום הקן שלה. אז אני לא הולכת להגיד תודה, אבל זה לא כי אני לא מנומסת. 2 seconds later. תודה רבה. שלך נראה יותר טעים משלי. צריך לי? לא, את אמרת שאני אבחר לך טוב. זה יום הקן אבל. תודה. לא עובר, מאיה, זה... שלי יותר טעים. נו, מה את אומרת על הקונספט? אני מחבבת אותו. טוב, עכשיו אני רוצה פרחים. את לא אוהבת פרחים. זה שאין לי פרחים לא אומר שאני לא אוהבת פרחים. זה אומר שאף פעם לא קנו לי פרחים. אז את רוצה שאני אקנה לך פרחים? לך ברירה. הגענו, תראי זה יפה. טוב, אז לקנות לחזר? כן, בבקשה. את רוצה לרוקן אתם? אנחנו באמת 5 דקות בתוך הסרטון הזה, הבחורה כבר השקעה אותי בכמה. אם את מתמצנת עליי, אני לא רוצה לעשות את היום הזה. לא, התשובה היא כן. אם את אומרת יום הקן, אז יום הקן עם לב רחב. יום הקן עם לב רחב, עם פתיחות, עם רוחב לב ונדיבות. כן, יפה, לא? לא יכול להיות שאת יושבת, לא יכול להיות. שבת שלום, נשמה. תודה, שבת שלום. מאוד יפים לך הפרחים, אולי נעשה לך תמונה על האינסטגרם. לא, אני לבושה כמו איפה יפי. עכשיו אני רוצה ללכת למחירה של חברה שלי. לא, אבל רגע. יש לך עוד חברות חוץ ממני? לא. איפה את רוצה ללכת? למחירה של אישה. מי החברה הכי טובה שלך? מרים. בואי נלך למחירה של אישה. את האמנת לי? מה זה משנה? יש לי את זה מוקלט ברחבי האינטרנט. או, מוקלט, באמת, מה? גברתי, אני יכולה לשנות את דעתי כל רגע. ואם לא תעשי את כל מה שאני רוצה ביום הקן, אז אני לא אהיה חברה שלך. אחד מימי הקן האכזרים, רק אתחיל. יואו, מרים, איך ידעת? בשבילי השארת את זה פה? כן? יואו, זה מעולה ליום הקן. זה מעולה ליום הקן. אבל למה הם שפורות על הרצפה? כי את מכירה אותי, לפעמים אני הולכת, אני נופלת, אני מועד, אני יושבת על מגייץ, אני כאילו... למה הם לא קרות, אבל? הם נפלו לי והשארתי אותם פה כדי שתמצאי אותם. ואז מה? ואז תוכלי לקחת את כולם. את שקרנית, אני ידעתי שאת שקרנית. תשתי את קודם. אני חושבת שזה מסוכן, זה לא עונה על חוקי הפורמט. אנחנו ביום הקן. מאיה, אני לא הולכת לשתות פחית קולה שאת פה בשמש, אלוהים יודע כמה זמן. Later. רוצה בועת סבון. באמת? כן. אוקיי, בואי נרכוש לך בועת סבון. כן, אני רוצה בועת סבון, תראי איזה... אני לא צייצתי, אני ממש בעד בועת סבון. בסדר. אלא, קחי לך בועת סבון. אני רוצה גם מאוורר חם לי. אפשר להתחיל. איזה טיימינג של המוזיקה, אבל. כן, אני רוצה גם כזה, זה כובע? מה? אני בחיים לא ראיתי כזה דבר. אני קצת מאוהבת בך. אני רוצה שתשאיר איתי. נרקוד. אני איתך. איפה אתה? אתה פה? יפה מאוד, כל הכבוד. דבר ראשון. חכמה בשמש. חכם בשמש. עם הכובע הזה, את לא סתם חכמה בשמש, את גאון בשמש. מה, לא נחמד? דבר שני, בגלל החום. זה נראה מפנק ברמות. זה נחמד, זה גם בצורת קקטוס. חנה? נו. קסם של בחורה. יפה, תצאי את החניה. אני בהלם. אני מרים ראיתי, רציתי להגיד. זה אפשר לחנות פה אוטובוס. שתי תל אביביות מתלהבות מחניה. מרים, אולי תשמרי את החניה לחברה שלי ואמא שלך. תמתי תשמרי, אני שנייה יושב שתי זה. פגש אחר כך. כן? 10 דקות היא באה. כן? יופי. אבל יותר התלהבות. תודה. מתי היא באה? 10 דקות. תפוס. תפוס.
10 minutes later. יודעת מה בא לי? מה בא לך, מאיה? מה שתגיד, היא אומרת כן. בא לי ללכת לעבודה שלך שתפנקי אותי קצת בכל ענייני הייטק שלכם שם. מאיה, אני לקחתי יום חופש בשבילך. חופש, אני לא הולכת לעבודה, אני אמרת להם שאני לא באה. אנחנו ביום הכן. אבל אני בחופש מעבודה, אני עכשיו נלך לעבודה, כי חלק מיום הכן נאכל צהריים, נחזור? כן, את חייבת. אבל זה פדיחת אימים. מעולה, זה חלק מהכיף של יום הכן, לפדח את מרים. אז אני אבטל את יום החופש שלי, נלך לעבודה, נאכל, ואז אני אקח אותו עוד פעם. נראה לי יחייבו אותי על שניים לחופש. אנחנו צריכות להיות ממש שקטות. בסדר, כאילו זה, אנחנו לא יכולים לעשות בלגן וזה. לא יודעת להיות שקטה, אבל מרים. אז אני צריכה להיות מנומסת, אנחנו הולכות לגוגל, זה צריך להיות בלי פדיחות. אולי קצת פדיחות. שום פדיחות, את צריכה את המגע שלך. מה בושה? למה את מתביישת בי? אני חברה שלך, לא חברה הכי מביכה שיש. מה מביכה? תראי איזה אדם מתוק אני. אלה ברד, גם תראי. מאיה, מאיה, את בושה כמו אפי. איפה אני? איפה אתה? מאמי, אם את לא תקחי סכום, לא יהיה לך איפה לאכול. מאמי, סע? וואי, איזה שתייה להביא למאיה לדעתכם. מה היא תרצה? נראה לי שקולה. מאיה, אוהבת קולה כמוני. בבקשה, הבאתי לך שתייה. תודה. כל טוב לך. מנה ראשונה, מנה עיקרית, עוד מנה עיקרית. את שופטת אותי? חלילה, מה אני אעשה אותו דבר? 1 minute later. באנו לקחת קינוע. אני רוצה פייפקן. את יכולה לקחת כמה פייפקן שמתחשק לך, מאיה. עכשיו יש לך גם נוף על כל כלבים. בואי נעשה כזה כל שבוע. אבל יש לי רק עוד בקשה אחת. את זוכרת שמה, את לא סיימת עכשיו שסיימת את הפייפקן למרות שאמרת שלא תעשה. למה לא סיימתי? כי השארתי מקום קטן. קטן קטן קטן. למחבור הממתקים שלכם, מרים, אני ראיתי בסטורי. אני אחסום אותך באינסטגרם שלי. בזה הרגע אני אחסום אותך באינסטגרם שלי. ואם אתם עדיין לא עוקבים אחרי באינסטגרם, זה הזמן ואני מרשה לכם גם לעקוב. אל תעקבו, היא חסמה אותי, אל תעקבו אותה אחריה בחיים. אני רוצה להגיד להם לעקוב אחריי, אבל אריאל, אל תשים פה את הסיום של מאיה. אל תשים. אל תעקבו אחריי, בתנאי שאתם גם לא עוקבים אחרי מרים. מה זה מרים, מה את עושה? איזה גלידה? צ'יזקייק. טוב, את רוצה מגירת הפתעות? בבקשה. אני קודם בוחנת אותו. צבחני. אדם צנוע. זהו, זה הכל? זה הכל. וואו, צנוע. ואת רוצה שתייה לדרך? תמיד. לא יכול להיות. ממשיכים ליד הבא ביום הכן? כן. בויה, ילדה רעה של טיק טוק. בואי לה, בויה. יודעת מה בא לי מרים? חם בחוץ, יום חם. אני בא לי להרגיש קצת חורף. אני בא לי קצת משהו קר. אנחנו בדרך הביתה, אני אקח אותך למסגן. לא נגמר יום הכן. תקשיבי, תקשיבי, תקשיבי. את יודעת מה אנחנו נוסעות? מאוד, אני לא אוהבת הפתעות. איפה יש החלקה על הקרח? בחולון, צ'יק צ'וק. מאיפה כל הידע הזה? דבר ראשון, יש כל מיני דברים שאני יודעת. דבר שני, אני מאוד אוהבת להחליק על הקרח. זאת פיסת מידע חדשה שלי עליי. לא החלקתי שנים, ואני לא יודעת אם אני עדיין יודעת לעשות את זה. יאללה, שימי בווייז, החלקה על הקרח. יאללה, אני שם בווייז. ביקש, קיבלת. החלקה על הקרח, כי חוממים. אני לא ידעתי שהמקום הזה קיים. איזה כיף בקרח. איזה כיף ביום הקן של מאיה. יום הקן של מאיה. אנחנו התכנסנו ילדות. אבל את לא קנדית, את אמריקאית. אבל הייתי במישיגן. היית במישיגן. במישיגן קר מאוד. say can you see? אני לא מבינה איך את אוהבת את זה, באמת, זה כל כך לא בשבילי. מה, זה לוק מגניב. יאללה, בואי. מה על זה? אני מתחילה מהמאקר. seconds later. אתם לא מבינים איזה סתומה מאיה. היא כל הזה מתכוונת לי מרים כואב לי הרגליים, מרים בואי נצא כואב לי הרגליים, מרים כואב לי הרגליים. פתאום אני רואה את הנעליים ואני שואלת אותה, מאיה ככה נעלת אותה והיא אומרת לי? כן. מה לא בסדר חברים? שמה אותם הפוך,
ששמה את רגל ימין על רגל שמאל. זה היה הכי מצחיק, זה באמת היה שווה הכל. את אמורה להיות החכמה מבינינו. אני אמורה להיות החכמה? אוי ובואי, המצב שלך לא טוב. בואי נשנש איזה משהו. אנחנו אמרנו שסיימנו את יום הקן, הוא נגמר, עזל. אבל בואי נשנש שנייה, עבר מלא זמן מאז הצהריים. בואי נסיים את יום הקן ביום, בקן אחד אחרון. כן, אחד אחרון. יש! מאיה רצתה חלבים, מאיה קיבלה חלבים. מאיה, תעשי אנבוקסינג לבורת, תעשי לנו אנבוקסינג. בבקשה. בבקשה. טוב, שכחנו לציין סגיר ביום הקן שלי. אבל רציתי להגיד לכם מלא מלא תודה. תודה שבזכותכם היה לי יום הקן, היה לי מה זה כן. קיצר, אם בא לכם שאני אעשה למרים יום הקן, תעשו לייק לסרטון הזה. אולי תעשו איזה סאבסקרייב נחמד. אם אתם חמודים תפעילו גם פעמון. ואולי נתראה ואולי לא. אולי אני אעשה אמבטיה תירס ואולי לא. רק תלוי כמה לייקים יהיה. ביוש. מרים אוהבת אתכם בקומיות היסטריות. גם אני, אבל בעיקר מרים.